לנו את חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרצ שלו. שהיא גם אמרה עד עכשיו שהיא לא תצטרף לממשלת נתניהו. כן, מה זה היא גם אמרה? היא היחידה שאמרה את זה חד משמעית, לא? בדיוק. הקמפיין של מרצ הצליח, אסי וחנן. אנחנו היחידים שאמרנו שאנחנו לא נשב ממשלת נתניהו. אנחנו דרשנו ממפלגות המרכז להתחייב. חבל ששלי יחימוביץ' מזכירה קצת מאוחר. שמעתי עכשיו את חבר הכנסת הרצוג שמדבר על אסטרטגיה ואידיאולוגיה. קוראים לזה זיגזולוגיה, ספינולוגיה, שזאת... מבחינתנו הזיגזג של יחימוביץ' הוא הישג של מרץ. לצערי, לא שמענו כרגע התחייבות כזו מצידה. היא סרבה לעשות אתכם הסכם עודפים מסורתי בגלל זה. נכון, חברת הכנסת יחימוביץ' רצתה לבוא... כי הם שמאל, היא לא שמאל. שמאל, לחנן לצלן להתקרב לשמאל. מה שמטריד אותי חנן ואסתי זה שאיך האידיאולוגיה נקבעת על פי סקרים ועל פי סטני גרינברג. בעצם אין אידיאולוגיה, אין עקרונות. מוצאים את האצבע, בודקים לאן נושבת הרוח, ואז מחמצים מסיבת עיתונאים. מה זה הלחץ הזה, הפייניקה הזאת? רק לפני כמה שבועות שמעתי את שלי יחימוביץ' במו אוזניי אומרת שזאת תהיה איוולת להכריז שהם לא ישבו בממשלת נתניהו. ופתאום היום אנחנו שומעים מן מהפך שכזה. מה שקורה אצל שלי יחימוביץ', הכל זה באיחור. אתמול היא אמרה שההתנהלות של ישראל במרמרה הייתה שגויה, ועכשיו שהסיפוח, הדיבורים על הסיפוח הם שגויים. היום היא הבינה שצריך להתנגד לישיבה עם ביבי נתניהו. לא יודעת, אולי בעוד חודש היא גם תגיד שההתנחלויות זה לא חטא ופשע, ואולי בכלל גם תתנגד לעמוד ענן. שימי לב, אסתי, תמיד העבודה שני צעדים אחרי מרץ. מרץ קרא להם להתחייב. אני צמחה דרך אגב שעכשיו הם התחייבו, אבל מה שזה אומר כרגע... שמפלגות המרכז כולן צריכות להתחייב, שהן לא תשבנה בממשלת נתניהו. לפיד מסרב להתחייב. לפיד, וגם ליבני, שמעתי אצלכם אומר שהם לא שוללים חברה לממשלת נתניהו. כל אסטרטגיית החנופה לימין והבוז לשמאל קרשה. אין ספק שגם אם עכשיו עשו את הפליק פליק פלק הזה, או את הזיגזג הזה, בוחרי שמאל שרואים איך... שלי יחימוביץ' בורחת מנושא המדיני ומדברת או משלמת מס שפתיים למתווה קלינטון. כל עוד לא יהיה קשר בין העובדה שלא ניתן לדבר על צדק חברתי בלי הסדר מדיני, כשזה לא יהיה, מרץ ממשיכה לעלות בסקרים. אני מאוד שמחה ואני רואה באמת היום בזיגזולוגיה הזאת של שלי יחימוביץ' הצלחה לקמפיין שלנו.